ככה מתקיימת תפילת נשים בקבר רחל שבבית לחם. למרות שהמתחם נמצא באזור פלסטיני, משרד הדתות הישראלי דואג לנגישות מלאה עבור יהודים שרוצים להגיע לאתר הקדוש, לבקר ולהתפלל בו. מנגד, מקומות קדושים לפלסטינים כגון מסגדים, קברי שייח ובתי תפילה מוסלמים אינם נגישים להם, למרות שבעבר הם היוו מוקד דתי, תרבותי וקהילתי מארגן במרחב הכפרי פלסטיני, לפני הכיבוש ולפני הקמת ההתנחלויות. אותם מסגדים אינם מוכרים על ידי משרד הדתות והם במצב תחזוקתי שמסכן את המשך קיומם. דוגמה כזו אפשר לראות במסגד סלמן אל פרסי, שנבנה לפני 400 שנה על הר סלמן, עליו הוקמה ההתנחלות יצהר. תקעדי ובקן הרוח אהנה נשם להווה וחסתן בשער סלס לופי עין עוד עיד מוסם בקע בסדיום אלתגה عيد الموسم اللي هو نسلك البيض ونروح هناك نلعب الاولاد ونتكامش في البيض ونقضي نهارنا واللي يبكى عليه نذر وجاي ولد بس يجي ولد يحلق له شعره هناك ويذبح ذبيحه ويتغدوا جميع قرايبه نطبخ هناك في سلمان فسلمان مش على زماني على زمان ابوي وسيدي احنا هاي المنطقه منطقه عندنا مقدسه بس من 83 المنع عن الفوته رايون ام ابو مرسي مبته تكئب العصوم של הרחקה מהמקום שכל ילדותו וכל המסורת שלו קשורים לא רק למובן הדתי גם למובן של חגיגות שקשורות באביב חגיגות משפחתיות לתספורת של הבן כל המסורת ה של המרחב הכפרי קשורה בזה. על פי דבריו של סמיר מוסה, האזור סביב מסגד סלמן אל פרסי הופקע מהתושבים בשנת 1983 בעילה של צריכים צבאיים. צו ההפקעה ניתן לתושבים 5 ימים לפני יישומו, מה שלא הותיר להם זמן להתארגן משפטית נגד החלטת ההפקעה. מודת לאתרב פקט 40 יום, חילל 40 יום מסמוך לאתרב, والتبليغ وصل بعد 35 يوم من صدوره يعني لم يبقى على مدة الاعتراض سوى 5 أيام وهي مدة غير كافية على الإطلاق إنه الناس يجمعوه وراكهم ويوكلوا محامين مشان يعترضوا على المصادرة وتمت المصادرة بالفعل بقرار عسكري כמו בהרבה מקרים דומים, ההפקעה לטובת צרכים צבאיים כביכול הובילה להקמת התנחלות, יצהר. יצהר שבשטחה ממוקם מסגד סלמן אל פרסי הוקמה על ג'בל סלמן. מסביב להר ממוקמים 6 כפרים פלסטינים, בורין, מדמה, אסירה אל קבליה, אוריף, אינבוס וחווארה. שער ההתנחלות יצהר מהווה מחסום בפני תושבי הכפרים מלממש את חופש הפולחן במקום הקדוש להם ומלתחזק באופן שוטף את המסגד. כתוצאה מכך, מסגד סלמן אל פרסי, שבמשך מאות שנים שימש נקודת מפגש לששת הכפרים, נמצא במצב של הזנחה קשה, דבר המדאיג את הפלסטינים שמייחלים ליום שבו יחזרו לקיים בו את חופש הפולחן. מולוד في هذه القريه طبعا ما غادرتها من ذل ولادي كل ذكرياتي وكل طفولتي كانت في هذه القريه كل مكان في هذه القريه اللي فيه ذكريات لكن للاسف انا حاليا بشعر بالحزن مقدس موجود في جبل الجبل اسمه جبل سلمان نسبة للمسجد الموجود في الجبل جبل سلمان الفارسي انا من بيتي من هون لما بطلع على الجبل بتذكر طفولتي في المنطقة هناك حقيقة انا اشعر بالحزن واشعر بالحسرة بنيجود للشعر لمخصومين رجيلين שנفتحين ونسغرين المخصوم שעומד בפתח כל התנחלות הוא מחסום קבע סגור בפני הפלסטינים רוב ההתנחלויות נבנו על פסגות הערים זה המקומות המקודשים ביותר לפלסטינים שם המקם ושם ההר הוא אותו שם בדרך כלל וכל אלה כלואים בפני הפלסטינים כדי להיכנס למקם שייח מוחמד יש להיכנס להתנחלות איתמר כמובן שגם כאן הכניסה לפלסטינים אסורה קבר גדעון השופט נבנה במקום שהיה בעבר מקם שייח מוחמד כחלק מתהליך מחיקת הזהות הפלסטינית באזור. בסמוך למקם מתבצע תדריך לחיילים מפי הרבשץ של ההתנחלות.
לאחר התדריך לחיילים, קיבלנו הסבר מפיו על קבר גדעון השופט שנבנה על ראש ההר. כביר, יש את נחל תרצה, שזה בעצם הדרך המקראית שהייתה לכיוון ירדן וכל זה בעבר. אז שם הוא קבור, עשיתי שהוא גר פה, שהוא נקבר פה, אני לא יודע איך בדיוק. כל זה חדש? זה 15 שנה. אני רכז ביטחון. אפילו עובד מטעם הצבא, כל התיאום בין ההתיישבות לצבא. המחקר של מחסום ווטש בעצם מראה שני דברים. אחד, את מידת ההפרה של הזכויות, ושניים, את החוסר מודעות לנושא בכלל. כולם מכירים את קבר רחל ואת קבר יוסף, שישראל השתלטה עליהם לחלוטין והדירה מהם את הפלסטינים, אבל לא על המרחב הכפרי שבו מתחולל פשוט השמדת תרבות. אין לזה מילה אחרת. מקם שייח בילאלי בן רבח כלוא בשמורת טבע הר כביר בשטח של כ-26 אלף דונם. הכניסה לשמורה ולמקם נעשה דרך ההתנחלות אלון מורה ואסורה לפלסטינים. זה הליכה ברגל של בערך שעה, נכון? מאיפה? מפה מכפר לשייח בילאלי. לא, יותר. שעתיים. כן, בדיוק. וכשיש מסיק, אתם יכולים להיכנס לכאן? מסיק, הצבא היא עומדת על הכביש. וואו. פה. ובוטו. במקום יש. כניסת הפלסטינים למתחם מקם שייח בילאל נמנעת, מכיוון שהכניסה לאתר היא דרך שער ההתנחלות אלון מורה, והאזור הוכרז כשמורת טבע עם הפקעת אדמותיהם של תושבי הכפרים הסמוכים, עזמות, דיר אל חטב וסלם. كنا يعني توارثنا عن ابائنا واجدادنا انه بيذهبوا الى ذلك المقام في وقت العمل لما بيكونوا اكثر من واحد بيعملوا في المنطقه هناك كانوا يذهبوا ويصلوا في المكان احنا كمان كنا نروح وكانوا يجوا من نابلس من القرى الثانيه بس اكثر ناس كانوا يروحوا عليه دير الحطب عزموت يجوا كمان من القرى الثانيه يعني مش مقطوعه من مناطق ثانيه كانوا يجوا زي ما احنا كنا نروح احنا نروح على مناطق ثانيه والناس يجوا برضو واحنا نروح فوق دير الحطب عزموت رجيب بيت فوريك بيت دجان سالم من العقربانيه من غور بيت حسن من الفارعه من عصيره كان يجوا كثير يعني زي لو راكش متنخلين מזניחים את זה. כל הגופים שמטפלים מרשות שמורות הטבע, שלמשל סלמן אל פרסי זה שמורת טבע גם, דרך רשות העתיקות, שזה מקם שהוא בין מעל 400 שנה, בין משרד הדתות שאמור להכיר בזה כמקום של של פולחן, כמקום קדוש לפלסטינים. ולכן אנחנו רואות את התפקיד שלנו באמת לחשוף את המקומות האלה, לעקוב אחריהם ולדרוש את הקיום של הזכויות של הפלסטינים לגביהם, מהנגשה, דרך שמירה, עד שיסתיים הכיבוש והם יוכלו באופן טבעי לחזור למקומות האלה שהם שלהם. דוחה אסוס, תושבת הכפר בורין, הגיע ביחד עם נשות מחסומות על מנת שתוכל לבקר במקם אבו ישמעיל. המקום קדוש לפלסטינים ותושבי האזור אינם מורשים להגיע למקם שנמצא בסמוך לכביש המוביל להתנחלות הר ברכה. אני בעד בג'וז من 25 سنه ما جيتش هنا ممنوعين لانه احنا نيجي هنا نهائيا فشكرا لكم جبتوني يعني شفت المكان بصعوبه جايين كنا نيجي دائما كنا نيجي هنا ونقعد ورحلات نعمل رحله هنا كنا نيجي نجيب الاولاد الصغار ونجيب هالاكل ونقعد وننبسط حتى الاماكن القريبه علينا جدا نجيها مشي حرمينا ومنعنا اياها نهائيا مدينه اسرائيل والمنهل الازرخي اينا مكيرين بسمخوتو של الوقف الفلسطيني لتخزق لدؤق ولشمر تمكومات القدوشين لفلسطينيين
כמו מסגדים, קברי שייח ומקומות תפילה מוסלמים בשטחי C של הגדה המערבית. אני אתמנה אני אזור מסג'ד למרה וחדי קבל ما אמות ואשופו ואתזכר الاماكن اللي كنت اصلي فيها والاماكن اللي كنت اقعد فيها والاماكن اللي كنت ادرس فيها ومثلي ناس كثير بتمنوا انهم يرجعوا ويزوروا هذا المكان.